לא, כל ההצגות האלה מיותרות. קודם כל, החדשות הטובות זה שהפאנל הזה, בניגוד לקודמו, יש בו רוב נשי. והחדשות הטובות האחרות, ואני חושב שאני הולך להיות פרובוקטיבי. קראתי באקונומיסט לפני שבוע מאמר שבו יש ניתוח מאוד מלומד על כך שיש משהו חיובי שקורה בתחום האנרגיה, בתחום האקלים, וזה שיורדת העצימות האנרגטית בתוך היצור התעשייתי והאחר. ולא שזה משפר נורא את המצב, אבל יש חדשות טובות. יורדת העצימות של האנרגיה הפוסילית ביצור של המדינות המתועשות והאחרות, וזה גם זולג למדינות שבהן אליהן הוא עבר הייצור התעשייתי, כמו בגלדש וסרילנקה, שהן יצרות את כל הבגדים שאנחנו לובשים, הרבה, וגם אצלן יורד מימד הפחמן הדו-חמצני. אז לפחות יש איזה חדשות טובות. הפאנל הזה כולל מצד שמאל צד שמאל שלי, את דוקטור שירה אפרון, כבר דובר עליה הרבה, רקע של חברת כנסת לשעבר, מתעל, מורה לביולוגיה, כן, יזמית, פעילה חברתית מכפר משעד ליד נצרת, נכון? טוב. שרון חצור, אני מסתכל על רשימת התפקידים שלך במשרד האנרגיה, נדמה לי שאין אף אחד אחר. כן, אסטרטגיה, תכנון, מדיניות. ורועי סחף מחברת טומורו, ובשעבר חיל האוויר, תעשיות ביטחוניות. אז נתחיל מאיתך, שרון. תגידי, המשרד שלכם לא סובל מפיצול אישיות? מצד אחד, אתם צריכים לדאוג לכך שמשאבי הטבע, קרי הגז הטבעי, משאב פוסילי, יפותח, ינוצל, נגיד ששנת 2050 זה היעד, שהוא ינוצל עד כמה שאפשר לרווחת תושבי האזור, לרווחת ישראל. ומצד שני, אתם גם עוסקים בפיתוח של משאבים חליפיים. זה לא פיצול אישיות? כן. אז קודם כל תודה. התשובה היא לא. התשובה היא ש... פיצול אישיות הוא אינרנטי בתפקידי הממשלה. זאת אומרת, הרעיון של לאזן שיקולים שונים הוא בבסיס של הממשלה. אפשר לשאול את אותה שאלה על משרד הכלכלה, למשל, שצריך מצד אחד לעודד תעשייה מקומית, מצד שני להתטפל ביוקר המחיה. זאת אומרת, יש משהו אינרנטי
בשיקולים. אני אגיד שכמשרד אנרגיה, אני חושבת שהמנדט הכי גדול שלנו זה שמירה על הביטחון האנרגטי של ישראל. צריך לשים את זה פה על השולחן. זה מה שאנחנו מביאים קודם כל לחדר כשאנחנו נכנסים אליו. ואני תמיד אומרת שמשרד האנרגיה, חוץ מעל הביטחון האנרגטי, עומד על עוד שלוש רגליים, כמובן על הרגל הסביבתית, גם בהקשר של הפחתת מזהמים, ובוודאי בשנים האחרונות על הפחתת פליטות. הרגל הכלכלית, צריך להבין רגע, הטרנספורמציה הזאת שכולנו מדברים עליה, ואני חושבת שהדוגמה האירופית עכשיו היא דוגמה ממשית לזה, היא לא תקרה אם לא נשמור על מחירים בר השגה, אם הסיפור הזה יתרחק מהעולם הכלכלי, בטח גם בעולם החדשנות והיזמות. והרגל הרביעית, שלושת הכיוונים האלה בעצם אנחנו חושבים שיש להם השפעה מאוד מאוד רלוונטית לאזור ולגיאופוליטיקה האזורית. אז כן, יש איזה, לא יודעת אם פיצול אישיות, כן, אבל יש לפעמים מתח בין השיקולים השונים, אבל אני חושבת שבסך הכל ברוב המקרים זה מסתדר. אני רוצה רגע להגיד משהו על מדיניות גם וגם. יש הרבה ציניות כלפי זה. זאת אומרת, מאוד קל להגיד למשרד האנרגיה, כל דבר שתעשו עכשיו מתחדשות לא שווה כלום, כי אתם מקדמים את קו הגז לניצנה. אני חושבת שזה מאוד לא נכון, שגם העולם לא מסתכל על זה ככה. צריך לקדם מדיניות של גם וגם, קודם כל בטכנולוגיות, בטכנולוגיות חדשות, כן, אם אני עכשיו יעמוד ודבר על מימן, אז יגידו, טוב, את מדברת על מימן כדי להסיט את תשומת הלב מזה שלא הגעתם ליעדי המתחדשות. אז לא, אני חושבת שצריך לקדם שיח מורכב יחסית, שהוא גם וגם, הוא שיח שלא חוסך ביקורת אולי מדברים שאנחנו עושים, אבל גם עוזר לנו לקדם פעולות נוספות. אז כן, צריך גם מתחדשות, צריך גם פתרונות טכנולוגיים נוספים, וכן, צריך גם לשמור את הביטחון האנרגטי של ישראל. אני חושבת שהמשבר האחרון באירופה הדגים את זה. דרך אגב, אירופה תצא מהמשבר הזה בעיניי בהשקעה פנומנלית באנרגיות מתחדשות, שלא יהיה פה ספק. זה לא ישים את האירופים במקום פחות טוב. אני חושבת שלצד ההשקעה המתחדשות, האירופים הבינו גם שכדאי להם מאוד להשקיע גם בביטחון האנרגטי. פשוט כל יום שהמחירים גבוהים באירופה עולה כנראה יותר מעוד מאגר אסטרטגי או עוד כבל חילופי למרוקו. בינתיים אנחנו רואים ירידת מחירי נפט, ובעיקרותם ירידת מחירי הגז, אז זה לא בדיוק מקדם. מחירי הגז היום הם עדיין גבוהים. זאת אומרת, אנחנו עדיין צופים מחירים גבוהים. בישראל המחירים הם מאוד מאוד נמוכים. לא סתם האיחוד האירופי לחץ עלינו ביחד עם המצרים והוצאנו את ה-MOU האחרון בהקשר הזה. אז אני חושבת שבעצם מה שאנחנו לומדים מהמשבר הזה זה שאנחנו צריכים א' לגוון את מקורות האנרגיה שלנו. משק האנרגיה לא יכול להסתמך בעיניי גם לא בשנת 2050 על 100% סולארי, וגם בשנת 2030 אני חושבת שהתמהיל הנוכחי שלנו עדיין לא מספיק מגוון. מצד שני, אנחנו כמובן חייבים להאיץ בצורה משמעותית את המעבר למתחדשות. אני לתרגם את מה שאמרת למקרה הספציפי שכבר הוזכר היום, זה מזכר ההבנות יחד עם ירדן, האמירויות, על הספקת מים מול חשמל סולארי לירדן. תיאר גדעון ברומברג את המצב, ואני רוצה להגיד לך, הוא עוד יותר חמור מהשבוע. השבוע לא יהיה את אותם 8 שעות שגדעון מדבר עליהם, כי יש תחזוקה של הקווים. חצי מהאוכלוסייה בירדן השבוע לא מקבלת מים בכלל. היו צריכים לאגור מים לקראת השבוע הזה. עכשיו, מעבר לכל הסיפורים הבירוקרטיים בישראל, איך מזיזים פרויקט כזה של תוספת של מעל ה-100 מיליון שאנחנו נספק להם בקרוב, אלא 250 מיליון קוב מים, ואיך מזרזים את זה, והזירוז של זה, זה רק על ידי תוספת התפלה. תוספת התפלה, תוספת שימוש באנרגיה, אנרגיה גז, טבעי, או כל מרכיב אחר. זה מתנגש. בוא נגיד רגע כמה דברים. קודם כל, גם בלי הסיפור של המעבר לאנרגיות מתחדשות, המשק הישראלי צומח, ואנחנו מדברים היום על צריכת אנרגיה שבערך 72-74 טרוואט שעה,
ב-2050 אנחנו מדברים על בערך 200, אולי 250 בחלק מהתרחישים. זאת אומרת, המציאות הישראלית היא מציאות שצורכת הרבה מאוד חשמל, מדינה מאוד מאוד צפופה, גדולה, כמונו כמו הרבה מאוד מדינות אחרות. ולכן אני לא בטוחה שבהכרח הסיפור הירדני שתומן בחובו, בעיניי לפחות, ואני מאוד מאוד גאה על ההובלה של משרד האנרגיה את הפרויקט הזה. אני לא חושבת שנכון לשים את הסיפור של הפליטות ממתקן ההתפלה מול המים בירדן. צריך לטפל בפליטות, אם תרצה אני אשמח לפרוט את התוכנית שלנו ל-2050, אבל אני חושבת שהפרויקט הזה הוא דוגמה מצוינת לאיך שיתוף הפעולה האזורי יכול מצד אחד לפתור את הבעיות האנרגטיות ואת בעיות המים, ומצד שני לייצר שותפות גורל. מישהו פעם הזכיר פה קודם את הסיפור עם הסיסי שהוקם לשרת האנרגיה בחדר מלא. אני חושבת שזה לא סתם, אני חושבת שבסוף אם מסתכלים על השלוש שנים האחרונות, אנרגיה הייתה הדבר או האירוע הכלכלי האזורי הגדול ביותר במזרח התיכון. וכמו שזה היה בגז, זה יכול להיות בדיוק אותו דבר באנרגיה מתחדשת. את הפרויקט הירדני אפשר גם לחשוב על פרויקט דומה במצרים, אפשר לחשוב על חיבור רשתות, בעיניי לפחות, כן, אני מסתכלת 30 שנה קדימה גם לערב הסעודית ולאיחוד האמירויות, אפשר לסרטט מזרח תיכון חדש, בטח גם עם פנים לאירופה, שהבסיס שלו הוא אנרגיה. רואי, אליך, אתה בא מהסקטור הפרטי עכשיו. אתה בא מהסקטור הפרטי עכשיו. האם יש ענף שקוראים לו הייטק אקלימי? אז קודם כל, קודם כל יש. מה זה? קודם כל יש, ואחת הסיבות שאנחנו פה היום, אנחנו, והדבר הזה למעשה צובר תאוצה, אנחנו חברה שמתעסקת בתחום למעלה משש שנים כבר, ואני חושב שדווקא בקונטקסט של הכנס הזה, שמדובר פה על שיתוף פעולה אזורי, רגע, רוצה לתת במילה את איך אנחנו רואים את זה, ולמה אני חושב ש דווקא המגזר הפרטי הוא אחת התשובות לדבר הזה. אז למי שלא מכיר, כמובן יושבים פה המומחים מהשירות המטאורולוגי, אבל מזג אוויר היום הוא עובד, תחזית מזג אוויר בעצם הובלה עד היום רק על ידי ממשלות, בסדר? כלומר, באה ממשלה בעצם מתקינה רשת מאוד מפוארת של חיישנים סביבה, וזה עובד ככה שכל מדינה היא דואגת לעצמה. במדינות שיש יחסי שכנות טובה, אז יש גם שיתופי פעולה. ולמעשה אנחנו, כשאנחנו מסתכלים רגע על העולם, איפה הדברים האלה מתקדמים יותר ופחות, יש יחס ישר בין היכולות הכלכליות של מדינות ליכולות שלהם בעצם לחזות מזג אוויר. אנחנו חיים בשכונה שהיא גם וגם, זאת אומרת, אנחנו גם מאתגר בעצם לקבל מידע מחלק מהמדינות, מכורח הנסיבות, וכמובן שיש מדינות שהדברים האלה פשוט לא נמצאים בהם, כלומר, הם מחפשים מקמי מזג אוויר, הסנסור הכי בסיסי, ברוב המדינות פה במזרח התיכון הדבר הזה לא קיים. עכשיו הוא מעניין, למה הוא מעניין? בעצם משתי הסיבות שדובר עליהן לפני זה. קודם כל, כדי לדעת מה הולך להיות מזג האוויר פה בישראל מחר, מאוד מעניין אותנו מה קורה היום בירדן או בסוריה. והדבר השני, כמו שדובר פה על נזקי אקלים, מאוד מעניין את המדינה לדעת אם הולך להיות איזשהו אסון טבע מחר באחת המדינות, זה מעניין אותנו, בסדר? עכשיו, נאמר פה שהענן בעצם הוא לא מפריד בין הגבולות השונים, ואנחנו כחברה שבעצם מהרגע שהתחלנו, הסתכלנו על כל הבעיה הזאת כבעיה גלובלית, לא כבעיה של גבולות מדינת ישראל, הבנו שהדרך היחידה לפתור אותה היא בעצם על ידי לפתח טכנולוגיות מבוססות חלל, ולמעשה מה שאנחנו הולכים לעשות בשנים הקרובות זה בעצם לפרוס את אותה רשת, אבל רשת מקמים גלובלית. עכשיו הדבר הזה הוא למעשה, אם חושבים על זה, יכול לאפשר סוג של גשר בין המדינות, כי אנחנו נוכל גם לתת למדינת ישראל תשובה יותר טובה מה קורה כרגע באותן מדינות שישפיע עלינו מחר או מחרתיים, אבל גם בצד ההפוך, כלומר, אנחנו נוכל למעשה לאפשר להן, לאותן מדינות, לקבל תחזית מזג אוויר יותר טובה. יש לך מושג כמה חברות בישראל
עוסקות בתחום שהוא נוגע לאקלים, כמה החברות בישראל קשורות לנושא האקלימי בישראל? אז אין לי תשובה מספרית, גם אפשר כמובן לחלק את הנושא האקלימי בין מיטיגציה לאדפטציה. וכמובן, גם אני הייתי בקופ כמו כולם, וראינו שם את המגוון המאוד רחב, בסדר, של פיתוחים שיש, שכל אחד מנסה לפתור בעיה אחרת. ומה שאני, א', כמובן הופתעתי מהכמויות, גם המספריות וגם מהמגוון של התחומים שהוצגו שם, אני חושב שבסוף, וגם אני חושב שנוגה אמרה את זה, המפתח הוא שיתוף פעולה. כלומר, אם אנחנו כחברה בעצם שמים על, חורטים על דגלנו את נושא האדפטציה, אני חושב שבסוף המפתח הוא לשתף פעולה, ובעצם כמה שיותר חברות שיתעסקו בקשת של התחומים בנוגע לטיפול במשבר האקלים, ובישראל, כמו שראינו בשנים האחרונות, זה בעצם אחת המדינות שאנחנו רואים יותר ויותר סטארט-אפים שמתחילים ממש בשנים האחרונות. אנחנו חלק מהם ושמחים לקחת חלק. היו לך פגישות עסקיות בשערים? כמובן. כן? כמובן. אני חושב שאגב, העניין הזה במזג אוויר הוא ממשלתי, הוא פרטי. אגב, אנחנו כחברה, אנחנו רואים את זה היום בצורה הגלובלית. הדבר הזה מעסיק את כולם. הוא מעסיק את העסקים הקטנים, הוא מעסיק את החברות הפרטיות, וכמובן הוא מעסיק את הממשלות. ואנחנו ראינו שם מגוון מאוד רחב של חברות שבאות ואומרות, יש לנו בעיה XYZ, ובעצם איך אפשר לפתור אותה, ואיך אפשר לפתור על כל הקשת. כלומר, איך אפשר לפתור את מחר בבוקר, ואיך אפשר לפתור את מה קורה עוד 10 שנים. גם בעולם הערבי היו לך פגישות? גם בעולם הערבי יש עניין, אגב, דובר פה על נושא החדשנות, ואני חושב שזה גם לקראת הקופ 28, אנחנו רואים עיסוק מאוד רחב, בעיקר במדינות המפרץ, בנושא האקלים. יש שם הרבה מאוד טכנולוגיות חדשניות, גם שרלוונטיות לאזור שלהם, גם היכולות של ייצור גשם בעצם, וגם בנושא החלל והשיתופי פעולה האלה, שכמובן התחילו על ידי אפשור שיתופי הפעולה עם אותן מדינות, אחרי ההסכמים שנחתמו, אנחנו רואים יותר ויותר עניין. אני מופתע לטובה מהחדשנות בתחום הזה, ואנחנו כמובן נשתף פעולה גם איתם. אלייך, סונדוס. אנחנו יודעים שחברות, מדינות בעולם, בשליש התחתון של הכנסה הלאומית, נמצאות במצב יותר קשה מבחינת ההיערכות. האם יש איזו מגבילה בישראל? כלומר, האם יש חברות, אוכלוסיות בישראל עצמה, אזורים שנפגעים או מועדים לפורענות, כאלו שיפגעו בעתיד יותר מנושא משבר האקלים מאשר אזורים אחרים בישראל? ערב טוב לכולם. בכותרת של הכנס זה משארם לדובאי, ואני חושבת שמהר מאוד קפצנו החוצה, על חשבון אולי בדק בית פנימי, לעשות, לבדוק איך החוסן האקלימי וההיערכות למשבר אקלים בתוך המדינה, בין האוכלוסיות השונות. נכון, יש משבר אקלים אחד, אבל יש השלכות שונות, ויש היערכות שונה דיפרנציאלית בין שאר הקבוצות, ויש משאבים שונים לקבוצות שונות. והדיפרנציאליות משומרת בתוך המנגנון, זאת אומרת, מחזק את החזקים, ומחליש את החלשים. ואם ניקח לדוגמה ההבדלים בין החברה הערבית לחברה היהודית, אנחנו נראה שלמעלה מ-60% מהרשויות בחברה הערבית הן נחשבות לרשויות עניות, למעלה מ-55% מהמשפחות בחברה הערבית הן גם משפחות עניות, ועדיין יש קשר, וכל המחקרים מראים שיש קשר ישיר בין המצב הסוציו-אקונומי להיערכות למשבר האקלים ולחוסן האקלימי. אז למרות שאנחנו מדברים, וגם גדעון מספר 1 ו-2 דיברו על חוסן אזורי, אבל גם אם נסתכל על קיסריה וג'סר א-זרקא, למרות שהם באותו אזור, אבל יש הבדל עצום
בין ההיערכות והחוסן האקלימי לשני מטרים, במרחק שני מטרים לשני היישובים השונים. הסיכויים שלי כאישה, כערבייה, ואם אני גרה בנגב, ואם בכפרים הבלתי מוכרים, להיות חסינה מפני פגיעות ולהיות ערוכה למשבר אקלים, הם כמעט שואפים לאפס. הפגיעות של האוכלוסיות המוחלשות הן קשות, הן גדולות יותר. ויש לתקן את המנגנון הזה, כי אחרת יעלה לכל המשרדים הממשלתיים הרבה יותר. וכאן צריך למנף את המשבר להזדמנות, גם מבחינה כלכלית, ולהסתכל במשקפת סביבתיות בכל המשרדים הממשלתיים, ולא רק, האחריות על המשבר האקלים היא לא רק של משרד הסביבה ומשרד האנרגיה, היא ממש ראייה מערכתית, הוליסטית, של כלל המשרדים, ולא רק של משרד אחד. אז כן, יש שוני, ועל השוני הזה, והשוני בהתייחסות לשוני הזה בתוך המדינה, אנחנו כנראה נשלם מחיר יותר, אם לא נתקן את המנגנון המפלה. נכון שהענן לא מבדיל בין הגבולות, וגם זה נאמר בעמיים, אבל הוא פוגש מדיניות שהיא מבדילה ומפלה. אפרופו מדיניות, משרדי הממשלה הלא עובדים מכוח החלטות ממשלה, נכון? אז החלטות הממשלה בנושא הזה, האם הן מתייחסות ספציפית לחברה הערבית? היו שתי החלטות ממשלה לצמצום פערים, 922-550. בהחלטת הממשלה 922 לא הייתה התייחסות למשבר אקלים ונושאים סביבתיים בכלל. בהחלטת 550 יש התייחסות, אבל עדיין זה לא מספיקה. כאילו, העוול ההיסטורי שנמצא, גם המצב בתשתיות ביישובים הערבים, הפגיעות, אם זה בגלי חום, אם זה בשריפות, אם זה בשטפונות, אם זה בכל השלכות של משבר אקלים, אנחנו בפער כל כך עצום, ונדרש תוכנית מיוחדת להערכות למשבר אקלים בחברה הערבית. וחוץ מההחלטות הממשלה, אני גם כשהייתי חברת כנסת, אני ביקשתי נתונים על המימוש משאבים ותקציבים ברשויות המקומיות בעשור האחרון. לצערי לא היה מימוש מספיק, אבל נשאלת השאלה, איפה המשרדים להזמין את הרשויות שלא ניצלו? מה עושים עם זה? מה עושים בכסף שחזר? כאילו, לא צריך לשחרר את הרשויות המקומיות, גם לא הערביות, גם לא היהודיות, מהמחויבות לנצל את המשאבים האלה, להשקיע אותם ולהפיק את התועלת לציבור. זה זכות לציבור, ויש לתת את הדין והדעת על מימוש ואי מימוש בהערכה מעצבת, ולא להשאיר את זה כנתון ולא לעשות איתו שום דבר. תגידי, מבחינת המודעות, אז בישראל אפשר להתווכח אם המודעות קיימת, היא מספקת, היא צריכה לעלות, הדעת הקהל צריכה להשפיע, האם היא משפיעה. מה קורה בחברה הערבית בתחום המודעות לנושא? קודם כל, החברה הערבית בהיסטוריה שלה, גם המוסלמית בפרט, יש התייחסות למשאבי הטבע, שזה משהו מקודש, שאין לבזבז אותו. וגם הבנייה, ההנדסה, בהיסטוריה הערבית היא הנדסה שלוקחת בחשבון את האלמנטים הסביבתיים, פחות בנייה יותר לכיוון השמש, שילוב צמחייה בתוך הבניין. זה אלמנטים שנמצאים גם בתרבות וגם בהיסטוריה של החברה הערבית והפלסטינית. אנחנו הכי קשורים לאדמה, לחקלאות, אבל היום אנחנו נפגעים יותר, כי אנחנו מחכים, תלויים עכשיו בעגבניה ובמחירי העגבניות בטורקיה. פעם היה זה ליד הבית. זה הבדל עצום. זה דוגמה אחת פשוטה, מראה איך אנחנו נפגעות הרבה ותלויות יותר. והיום יש יותר עשייה בחברה הערבית והעלאת המודעות. אבל כאישת חינוך, אני מאוד מאמינה, אם אנחנו לא מתחילות את זה במערכת החינוך, אנחנו לא נוכל לשנות את זה לטווח הארוך. כל עוד שאנחנו משלבים רק תלמידים שלא נתקבלו למגמות מדעיות או פיזיקה או חשמל או אלקטרוניקה, ומשאירים אותם למדעי הסביבה, ואני הייתי מורה לסביבה,
ואני יודעת איזה אוכלוסייה דוחפים לי שמה, כל עוד שזה לא מקצוע חובה לכל התלמידות והתלמידים, אנחנו לא נוכל לשנות לטווח הארוך. הזכרת קודם את זרקה. אני הייתי מציע לזרקה, אפרופו הנושא שאנחנו דנים עליו, תחשבו על זה בעוד איקס שנים, איקס לא גדול, זרקה תהיה מתחת למים, חלק מזרקה. פני המים, פני הים עולים, מטר, על פי משרד להגנת הסביבה, מטר, אם לא יותר, עליית פני הים, זה לא מטר כזה, זה מטר כזה. וחלק מזרקה לפחות יהיה מתחת לפני הים. וקיסריה תהיה חסינה יותר, עמידה יותר בפני... גם תחנות הכוח, אתה צודק לחלוטין. שאלה נוספת אלייך, האם החברה הערבית בישראל, הסקטור הפרטי הערבי בישראל יכול לשמש גשר לשיתוף פעולה בנושא הזה עם מדינות ערב? הסקטור הפרטי הוא חלק מהחברה הערבית, כאילו, זה לא משהו שהוא נפרד. ואני חושבת שהנושא משבר אקלים, אין נושא כל כך שיש סביבו קונסנזוס כה רחב כמו משבר אקלים. ואני חושבת שיש למנף את המשבר הזה להזדמנות בכלל. יחד עם זאת, אי אפשר לנתק את השיח הזה מכל השיח של זכויות אדם, ביטחון תזונתי, ביטחון אישי, הכל זה ביחד. אי אפשר לדבר, צדק אקלימי מתחיל בצדק, תתי משמעת. זה כמו שהמשפט הזה מתחיל, כפשטו, מתחיל בצדק. תודה. שירה, הכנס הזה תחת הכותרת, משארם לדובאי. היינו בסקוטלנד, קופ 26, היינו בשארם, קופ 27, היינו גם במדריד שנה קודם. האם אנחנו נגיע, ושני הקופים האחרונים נגמרו בכדורגל, קוראים לזה דרדלה. זה כזה החלטות, החלטות שבדקה ה-90 הצליחו להגיע לאיזה פשרות כאלו או אחרות, ולא, אין איזה הרגשה של וואו, אנחנו מתקדמים בצעדים גדולים לקראת היעד. מה יקרה ב-27 שיהיה שונה? נכון, זה קופ 28 בדובאי, ואנחנו לא יודעים. הזכרת את המשרד אנרגיה כמשרד עם פיצול אישיות, אז המדינות האלה, ובמיוחד איחוד האמירויות, היא באמת מדינה עם פיצול אישיות בהקשר הזה, כי היא פטרוסטייט, היא מדינה שההכנסות שלה נשענות על דלקים פוסיליים. מצד שני, היא מציגה את עצמה ובאמת משקיעה הון תועפות. אנחנו מדברים על הבטחה להשקעה של 160 מיליארד דולר באנרגיה נקייה עד 2050. זה סכומים שאי אפשר בכלל לדמיין אותם. מציגים את זה. אני חושבת שמה שאנחנו ראינו, ואני לא... בעצם נמשיך מהכדורגל, אז גלגלו את הכדור מקופ 26 לקופ 27, והם מגלגלים את זה עכשיו לקופ 28, בתקווה שגם ההסכם על ארטיקל 6 של הפליטות, סחר בפליטות, בעצם ייסגר שם בצורה הרבה יותר מבטיחה ממה שנסגר בקופ 27. וקשה להיות רבועי אכזבות מוועידות שאין בהם הרבה הישגים, יש בהם הישגים מסוימים, לחשוב שיש שם משהו אחר. מצד שני, כן יש רצון לאמירתים להיראות כמובילים בתחום. הם שכרו כמובן את כל חברות הייעוץ, חברות היח"צ הכי טובות בעולם, הם כבר מפרסמים שזה יהיה האירוע הכי גדול שהם עשו, עם 80 אלף דלגייטס, והם לא ירצו שזה ייראה ככישלון. אז תהיה פה דחיפה, של ג'ון קרי, שזו בעצם כמעט שנתו האחרונה בתפקיד הזה, ולנסות לעודד את זה. ויהיו דגשים מעניינים שאני חושבת שלא ראינו קודם כל. צריך לדבר על זה, אנחנו רוצים להגיד ששתי הוועדות, הוועידה בשארם ודובאי, זה שתי ועידות במזרח התיכון, אבל מצרים לא עירכה את הוועידה כמזרח תיכון, היא עירכה אותה כאפריקה.
כנציגת אפריקה. בעצם זו הוועידה הראשונה שתהיה עכשיו בדובאי, שהיא ועידה שתהיה בפוקוס מזרח תיכוני. זה לא ראינו, זה חשוב גם בהקשר הישראלי. הדבר השני, זה, אני חושב שהנושא הסחר בפחמן, שוב, לא הצליחו להגיע באמת להסכמה שאפשר לתפעל אותה, וזה גם האינטרס של המדינה הזאת. יהיה הרבה יותר דגש, לפחות מה שאני מבינה היום, על הנקסוס הזה בין אקלים וביטחון. אוקיי? כי אתה אמרת, אקלים זה ביטחון אישי, וזה ביטחון גם לאומי, ויהיה הרבה יותר. בדגישים הנושאים כמו הגירה. הגירת אקלים שאנחנו מדברים על זה, זה לא איזה משהו עתידי. לפי המספרים של האום, מאז 2008, בכל שנה, מעל 21 מיליון איש נאלצו לעזוב את בתיהם בגלל תנאי מזג אוויר שמשתנים ונהיים יותר וולטיליים. זה משהו שהם כנראה התייחסו להם. כמובן דגש הרבה על טכנולוגיות, חברים שרואי. אני לא אכנס לך להסכמים החדשים. אבל גם בנושאי טכנולוגיית גרעין. יש להם תוכניות להישענות על גרעין, לדעתי 54% עד 2050, חברה קוריאנית בונה להם 4 קורים גרעיניים, וזה משהו שהתחיל כבר בשארם, אז נראה הרבה יותר מזה שם. בואי ננסה, נפסיק עם הרבה. עכשיו אנחנו רוצים רגע לדבר על ההיבט האזורי בינלאומי. יש לאזור הזה בעיות פוליטיות, זה לא רק הסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה בעיות אחרות שלא קשורות לנו ישירות. ושיתוף הפעולה האזורי הוא לא מן הכי יעילים והכי פורחים. ועכשיו אנחנו נתקלים בעוד בעיה, שאם אתה מחפש חסות בינלאומית, גם פוליטית וגם פיננסית, העולם עסוק באלף בעיות אחרות, מאוקראינה, קורונה, משבר כלכלי, משבר האקלים. אנחנו לא בטוח שאנחנו נמצא, אני לא בטוח שנמצא איזשהו עניין ממש מתלהב לעסוק בנושא של המזרח התיכון בכלל ובבעיה האקלימית בפרט. האם יש סיכוי לשיתוף פעולה אזורי הרבה יותר ממה שהוא קיים כרגע? כן, אני באמת מאמינה בזה. אני לא רגילה שאתה באנדרסטייטמנט, אבל באמת מה שאמרת, זה בעצם אזור היחיד בעולם שאין בו שיתופי פעולה אזוריים. אין בו מסגרות שיתופי פעולה אזוריים. יש באירופה, יש באפריקה, יש באסיה. זה אזור בלי שיתופי פעולה אזוריים, ואז באמת מאוד קשה לייצר את הפורומים האלה שאנחנו מכירים וצריכים פה. וכמובן שמדינות העולם, המעצמות, אירופה, הקשב שלהם לא כאן, זה נכון, אבל זה עדיין נושא. זה עדיין נושא שמעסיק אותם, וזה עדיין אזור שהם רוצות, המדינות לפחות באירופה ואמריקאים, מאוד רוצים לעודד שיתופי פעולה בין השחקרניות האזוריות, כדי לאפשר להם קצת להתרחק. ובמיוחד, אם השיתופי פעולה האזורים האלה יכולים גם לייצב אותה אזור אולי אקלימית, או לוודא הערכות טובה יותר, וגם אולי אם זה מייצר די-אסקלציה. עכשיו, בהקשר זה באמת פוסיל, אבל ההשקעה האדירה, כמעט המשיחית, מישהו היה אומר, של עמוס הוכשטיין, ממשל ביידן, בהסכם האנרגיה מול לבנון, אני חושבת שמדגיש את זה. מבחינת שיתופי פעולה אזורים, יש המון דברים שכבר מתחילים לעשות, וראינו ניצנים שלהם, אבל תראו, אפשר למסד מבחינת תגובה לאירועי קיצון. הרי כבר היום שירות הכבאות של ישראל, רחל, פיקוד העורף, יש שיתופי פעולה שגם ככה קוראים בצורה אד-הוקית עם קפריסין, עם מצרים, עם טורקיה, עם הפלסטינים, כל מה שקשור בכיבוי שריפות. אין שום בעיה בעצם למסד פורום אזורי להתמודד עם אירועי חירום אקלימיים, שאז אפשר לפתח טולים, לעשות אימונים משותפים, זה מסגרת שאפשר לדבר בה גם על נושאים אחרים, וזה גם קורה כבר היום. רואי, התחומים שלך, מערכות התראה. אין לנו מערכות התראה אזוריות. עשינו במכון לפני כשנה מושב על שינויי אקלים ואיך הם השפיעו על עזה. לעזה יש כל כך הרבה צרות, אבל היא תהיה בהרבה יותר צרות תחת שינויי אקלים. אחד הדברים שאנחנו מגלים שבעצם אין מערכות התראה בעזה. אז כל חורף מתחיל בעזה, והשיטפונות מתחילים, אנשים מפונים מבתיהם, אנחנו יודעים שזה באינטרס של מדינת ישראל שיהיו מערכות התראה כאלה. יש כמובן עוד הרבה, אני לא אכנס לביטחון מזון, גם שם אפשר לדבר על איגום משאבים בשווקי סחורות של השחקנים האזוריים, אין בהם יתרונות מול סין. מחקר, אם אני יכולה רק דוגמה אחת,
אתה מכיר את זה בטח ירדן, מירדן היטב, את הססמי, פרויקט הססמי בירדן. זה פרויקט, אני בטח לא יכולה לבטא את זה, אבל זה משהו עם פיזיקה, וזה משלב מדענים ממצרים, איראן, ישראל, ירדן וטורקיה. ומודל כזה לשיתוף פעולה שהוא בעצם R&D מופי לאתגרי האקלים הייחודיים לאזור, אני דווקא בדגש על אדפטציה, פחות באנרגיה, יכול לעבוד. אם צריך חסות בינלאומית, כן, אז כמו שהססמי ממשיך לעבוד וזה תחת האום, אפשר לעשות כזה גם דרך האום. ואגב, גם הפנטגון מחיי היום יוזמות בין מסגרת סנטקום ובין מסגרת ה-OSD policy, יוזמות של שיתופי פעולה אזוריים. אז בהחלט, אולי הם לא יניעו אותם, אבל אם השחקנים האזוריים יביאו רעיונות, אני כן חושבת שתהיה תמיכה. לפני שמחבים את החשמל במכון, אז לא לצורך חיסכון אנרגטי. אז אני התכוננתי לקראת הפאנל הזה, ראיתי פודקאסט של 2 דקות של חברת הכנסת לשעבר, לא, זה אני יודע, אבל 2 דקות פודקאסט, את יורה שם את כל המשנה שלה, אז עכשיו 2 דקות לכל אחד מהפאנליסטים. סידרנו לכם פגישה עם ראש הממשלה לקראת נסיעתו לדובאי. סידרנו לכם פגישה 2 דקות עם ראש הממשלה לקראת נסיעתו לדובאי, ואני מבקש ב2 דקות מה אתם מציעים לו. סקטור הפרטי, בבקשה. אז אני יכול בפחות מ2 דקות. אני חושב שממה שעולה פה, ממה שאני שומע, וגם זה האג'נדה שהייתה לי לפני, אני חושב שהמפתח, ואם אני אסתכל רגע על אדפטציה, המפתח הוא להבין שאנחנו לא יכולים לפתור את זה לבד, לא בשביל עצמנו, וכמובן לא בנושא האזורי. לא כל מדינה תפתור את זה לבדה, וגם לא אף משרד ממשלתי כזה או אחר לא יפתור את הבעיה לכל המדינה. אני חושב שאנחנו צריכים להבין שנדרשת פה שיתוף פעולה, נדרש פה שיתוף פעולה. כמובן שיתוף פעולה ממשלתי פרטי, אם אני מסתכל רגע בקובע של הסקטור שלי, אבל גם שיתוף פעולה בין מדיני. איך עושים את זה? בטח בשכונה מורכבת כמו שלנו. אני חושב שהמפתח הוא להביא ערך כמדינה. ככה מתחיל שיתוף פעולה. ברגע שאנחנו נוביל ונייצר ערך לאותן מדינות, אני חושב שאנחנו נצליח להניע את הדבר הזה. איך זה יקרה? אני מקווה בעזרת שיתופי פעולה, גם כמגזר פרטי וגם משרדים ממשלתיים. שירה. אני חושבת שמה שצריך לחדד זה שבעוד הנושא שינויי האקלים לפני כשנה וחצי, אמרתי, תודה לאל, הדבר היחיד שלא שינוי במחלוקת פוליטית בישראל זה שינויי האקלים. אנחנו רואים שינוי מאוד גדול במגמה הזאת. מספרים לי חבריי ברשתות החברתיות במכון, שאפילו על הפוסט הזה שפרסם את הדיון הזה, שפעם היה מקבל אולי איזה 3 תגובות ונילה כאלה, קיבלנו יותר מתקפות מאשר על אפילו שינויים נושאים שהייתי חושבת שהם יותר שינויים במחלוקת היום. איראן, פלסטינים. אז אני חושבת שכדאי לפתח תוכנית ממשלתית סדורה להתמודדות עם עליית תופעת הכחשת שינוי אקלים שהיא מבוססת מדע. יש מקום לשיח, יש השפעות שהן קשורות להתנהגות האנושית, יש השפעות שהן קשורות לתהליכים טבעיים בכדור הארץ. המטרה היא לא להשתיק אף קול, אבל לפתח שיח, והרבה מתחיל בחינוך. אבל עד שהילדים שמשקיעים בהם היום יגדלו להיות מבוגרים, יכול לקרות המון, ואני מכירה את זה, כי פשוט אני רוויית ניסיון בארצות הברית, ששינויי האקלים זה כמו הפלות וכמו אקדחים, וזה לא חייב להיות ככה. ראינו 10 שנים שזה לא היה פה נושא כזה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, שזה אולי מתקשר לזה, שבעצם עצמאות אנרגטית, הרצון בביטחון אנרגטי, סליחה, לא עצמאות אנרגטית, הרצון בביטחון אנרגטי, והשקעה בהתמודדות עם שינויי אקלים, בחדשנות אקלימית ופיתוח כלכלה, הם לא עומדים בסתירה, להפך.
הם משתלבים זה בזה, וזה, אולי ננסה, תסתכל קצת על הלקח מהחקיקה החדשה בארצות הברית, שלא רק התמקדה ברגולציה, אלא יצרה תמריצים חסרי תקדים, שאומרים, זו המהפכה התעשייתית הבאה, ואתה רוצה להיות שם. ואני אגיד לכם גם כן, כי כשעוקבים אחרי הכסף, זה מאוד מעניין שגם התורמים של טראמפ ושל המפלגה הדמוקרטית משקיעים בקרנות אקלימיות. אז זה מה שהייתי שולחת אותו לשם. לא יודעת כמה יקשיב לחברת כנסת ערבייה, אבל בכל זאת. קודם כל, שצדק אקלימי מתחיל בצדק בכלל, ואחריות אקלימית אזורית מתחילה בשכנים שלך בג'סר א-זרקא, ואחד האוכלוסיות הפגיעות ביותר, כבוד ראש הממשלה, זה ה... 60, מעל גיל 60, ואתה כל כך קרוב, כאילו, זה הזדמנות. יש לפעול במיידית להכריז על מצב חירום אקלימי. תודה. אני חושבת שהשאלה היא לא מה נגיד לו לקראת דובאי. יש איזה, אני לא, יש איזה פסטיבלים כאלה לקראת זה, ומי יעמיק את היעדים יותר. אני חושבת ש... יש מוכנות ממשלתית, יש פקידות שרתומה לנושא הזה, ומהניסיון שלי גם השרים רתומים לנושא הזה. צריך לעבוד באירוע הזה ולא רק לקראת כנס קופ כזה או אחר, ואני חושב שזה מה שאנחנו עושים. יש תוכניות, יש הרבה מאוד עבודה ממשלתית, יש הרבה מאוד חסמים שצריך להסיר. בסוף אפשר לדבר הרבה מאוד על העמיק יעדים ועל חוק אקלים, אבל יש איזה שני מגה שתקוע על איזה גג של איזה לול, כי הוא לא מצליח לקבל איזה אישור, וזה התפקיד שלנו כממשלה. אני חושבת שיש פה יעד לאומי מספיק חזק, אני מדברת רגע במקום של האנרגיה, ואנחנו פשוט צריכים להמשיך ללחוץ, פשוט להמשיך ללחוץ בכיוון הזה. אז אני פשוט, אפשר להציר על הכל והכל בסדר, ואנחנו צריכים פשוט להמשיך לעשות את העבודה, ויש מי שיעשה אותה. תודה רבה לכל הפאנליסטיות והפאנליסט, ובתקווה שבכנס הבא שלנו כבר נוכל להגיד, הממשלה הזאת התחילה כבר לעשות, אבל יש לה עוד דרך ארוכה. תודה רבה לכולם.